ספר שקוראים לו ילד לא הייתי. למה אתה קורא לספר? בספר הזה אני מסבר שהייתי ילד, אבל לא הייתי ילד. לא הייתי ילד רגיל. אבי נפטר כשהייתי משישה חודשים, ואמי היא הייתה הכל, גם אבא וגם אמא וגם הכל. כזה. לאמא שלי היה ספר בשם קורבן מנחה. היה לה גם ספר צנו רנה, אני זוכר, ובזה הסתכמו כל הספרים. בשנת 1941 גורשנו כל יהודי העיירה לטרנסניסטריה, חבל ארץ באוקראינה, ושם חיינו בגטאות. אפשר לקרוא לזה גם כן מחנה השמדה, כי שם מחצית מהעירה שלנו כאן נספו, ממרף, ממגיפה, מהתאבדות. אני ובן דודי היינו חומקים מהגטו, הלכנו לתחנת הרכבת, ומשם אספנו תוך סיכון רב פחמים. יום אחד אנחנו עלינו על קרון אחת של פחם, ואני זרקתי למטה פחם, ופתאום בא איש גסטאפו, והוציא אקדח, וצרח, הנדי הוך, ידיים למעלה. מה אתם עושים כאן? אז הסברנו שאספנו קצת פחם. והוא אומר, טוב, תסלקו מכאן. אנחנו התמקדנו יותר ויותר בהישרדות, מה שנקרא ביידיש איברלבן, לעבור את היום ולזכות למחר. מאיפה האהבה לאספנות? אני לא קראתי ספרים בילדותי, כי במחנות השמדה לא קראו ספרים. האיסוף הזה כאין פיצוי למה שאני החסרתי. ואז החלטתי לאסוף ספרים עתיקים, ספרים מיוחדים עם כריכות מיוחדות, ספרים עם הקדשות. יש להבדיל בין ספר עתיק וספר ישן. ספר ישן הוא בין 50-80 שנה. ספר עתיק הוא מ-100 ואילך. עבורי כל ספר הוא הרבה עולמות. כשאני קונה ספר או רוכש ספר, יש לי עולם של שמחה שרכשתי אותו. כשאני מעיין בו, יש לי הנאה מזה שאני קורא בו. ובסוף יש לי את הסיפוק העילאי הגדול שהוא שלי. לפני כמה חודשים נודע לי שאישה אחת רוצה למכור את הספרים העתיקים שבביתה. אני אומר לה, תראי גברתי, לא תוכלי למכור את הספרים האלה. אבל למה? היא אומרת, זה ספרים מ-1860. אז הסברתי לה, כאן תראי, תלמודים, מחזורים, זה לא פריטים לאספן, משום שיש רבים כמותם. אז היא ביקשה ממני, אתה יודע מה, תיקח אתם. יום אחד, ואני ניגש לספר, פותח את הבבא מציאה, ופתאום אני מוצא איזשהו נייר כזה בין הדפים. אני רואה שזה משהו, איזשהו מכתף. ויש כאן תאריך 1780. זה נורא מסקרן אותי לדעת מה זה בכלל, שלחתי את זה. ואחרי כמה ימים אני מקבל תשובה, יש לך ביד מכתף של פרידריך שולר, גדול משוררי גרמניה במאה ה-18. הייתי בטוח שדי, אני כבשתי את העולם. מי זוכר לדבר כזה? אמנם מה שיש בתך זה מכתף של שולר, אבל הוא רק פקסימיליה, הוא לא המקור, ויש כאלה רבים. באחד השבתות עברתי די הרבה תוות בחוף סיני בקרמל בחיפה, ומצאתי הרבה ניירות, היו שם חשבונות
ומכתבים, ואני קורא את המכתבים, אני רואה כאן, זה מכתבים של רבנים. מיינתי איזה 14-15 מכתבים כאלה, מסכתי את זה למחירה פומבית, מחיר התחלתי $400. 400, 500, 600, מחירה פומבית, 700, 1,000, 1,000. ב-1,000 אני מקבל צפיתה מאשתי ברגל. הקיצור זה הגיע ל-$4,400, ואז הוא דפק בפטיש, נמכר ב-$4,400. יום אחד נודע לי שעל הכרמל אישה מבוגרת מבקשת למכור ספרים עתיקים. טוב, אני שומע דברים כאלה, אני טס, לא נוסע, טס. היא מראה לי ארון יפהפה, מגולף כזה מעץ כאן, מלא מלא עם ספרים כאן. היו שם קלאסיקות של, של הגרמנים. אמרתי, תראי גברת אנה, זה לא בתחום התעניינותי ואני לקודק כאן. ואני קם ואני רוצה לצאת, והיא אומרת לי, או, אין מומנט ביטל, רגע אחד בבקשה, אני רוצה לראות לך משהו. בסדר. היא מוציאה מאחת המגירות איזשהו, באיזה צרור, עטוף מאיזה בת, פותחת ומראה לי, תראה, זה ספר שבעלי הציל למחרת ליל הדולח מבית נסת הגדול שנשרף בגרמניה. זה המרזור, זה המרזור של ראש השנה ויום כיפור, שיצא בווינה ב-1860, איכשהו התגלגל לגרמניה, והנה סימני השריפה של הספר. בסוף אומרת, תשמע, אני סקנה, אני חולה מאוד, אני לא אחיה הרבה זמן, אין לי קרובים, אין לי אף אחת לו, אני רוצה להניק לך את הספר הזה, בתנאי שאתה תשמור עליו, ובחגים, אם אתה תתפלל בו, גם תזכר בי, אולי ובעלי. עלו לי דמעות בעיניים, נשקתי אותה, ובכל יום, ראש יום כיפור, אני מתפלל בספר הזה, ונושא תפילה גם לעילוי נשמתה של הגברת ובעלה. כל נדרי ויסורי וחרומי וקונומי